זכותי שאף אחד לא יפתח את התיק שלי. אם שוטר בא לפה עם רישיון, אז אני מסכימה. אם אין לך רישיון, אז זה דברים אישיים, אני לא מוותרת לאף אחד שיבדוק. לא כזה היום. אם אתה לא מרגיש בטוח, בבקשה, הנה שיעצור ותראה. אם אתה לא מרגיש בביטחון, תזמין משטרה. אם אתה לא מרגיש ביטחון, אז תפתחתי. אין לי שום... חשוד? מה זאת אומרת חשוד? תסביר לי מה זאת אומרת חשוד. חשוד מטבחת שלי, זה מה שמחשיד אותך? אז תראה. אז אתה חושב, תראה. זה לא משהו אישי. זה דבר חשוב. זה מאוד מעליב. אני אזרחית פה, כמוך, כמוך. לא, אני לגמרי לא. אין אדם שנמצא באוטובוס. שנינו מבינים שזה מצב לא נעים. לא לך. זה מביך, זה מבייש, זה מעליב. לא רק מביך, ולא מעליב, ולא מבייש. לא רק העניין הזה. אלא? עניין של ביטחון. עכשיו תקשיבי. אני רק מבקש בקשה. וואלה, תדעי לך שאני... אני לומד המון אסלאם, קוראן, ואני מאוד מזדהה עם התרבות הערבית. עכשיו זה לא עניין של תרבות. תקשיבי, תקשיבי. מה שאני אומר, לא, אני יודע, אני מכיר את כל הרגישויות. גם עבדתי הרבה מאוד שנים באוכלוסייה מיוחדת. מה שאני אומר, בגלל שכולנו עכשיו, כל הישראלים נמצאים במצב מאוד מתוח. זה משהו אובייקטיבי. גם אני לא במצב בטוח עכשיו. לא משנה, אני רוצה לשמוע מה רוצה להגיד. את בטוחה לגמרי, את בטוחה, אף אחד לא יפגע בך לרעה, הכל בסדר באמת, אתה לא אסמוך עליי, אני לא אתן שמישהו יפגע בך לרעה. אנשים היום בפחד, כולם, אני חושב גם יהודים, גם ערבים בפחד, נכון? מה שאנחנו יכולים לעשות בתור אנשים שרוצים להתקיים בשלום אחד עם השני, זה לבצע את המחווה הבסיסית הזאת, של לדאוג לזה שלא, זה קוראים לזה בתורה, לדאוג לזה שלא יחשדו בך. אני חושב, זה מה שאני גם הייתי עושה, הייתי נעלב כמוך, וואלה, זה האמת, הייתי נפגע, אבל אני חושב שמה שנכון לעשות, לא ממקום של כוח, אלא ממקום של להבין את המצב, זה פשוט להראות שאין שום דבר, אין שום איום, אני בן אדם נקי. איפה החיים האישיים והפרטיים